רבויסאי, גייט אלע הרויס, גייט אלע הריין, אין מיינע שטח, נישט הרוגן, שפיל גם דולף, נישט הרוגן, שפיל גם דולף, גייט ערף אויף, גייט ערף אויף, תעלו למעלה, לעזוב את שפיל גם דולף, דחוף לפה, דחוף, לא לפה, רבויסאי, תתרחקו מפה בבקשה, תיכנסו לתוך השטח, תתנו לפנות משם. ריק צריך לפנות את כל צירי הגישה. לפנות ציר חירום קבר. יורוביץ', כמראיין דו למבק, דה אלה אינגלייק. יורוביץ', כמדו, גלגות דו למבק. רבותיי, תעבור בבקשה לצד השני. תעבור לצד השני, לא לעמוד למעלה. שיק זה הרי מאוד יעבדי שאי תרד לוקח, שיק. פנות את זה. שתיים, נא להישאר במקום, לא להשאיר את המקום ללקוח. כוח 42, נא להישאר במקום, לא להשאיר את המקום ללקוח. רבותיי, חבר'ה, למה אתם מתעקשים? תלכו אחורה. תלכו אחורה. רבותיי, לפנות את המדרגות, בבקשה לעלות למעלה. כולם, לעלות למעלה. גיצחון פוקס, איך? לעלות למעלה.